אליהו מצא, לשעבר שופט בית המשפט העליון, שלום, בוקר טוב. בוקר אור. איך אתה רואה את המפגש הזה? אני מקווה שהמפגש יהיה ענייני, שהוא לא רק איזשהו תרגיל של פרוטוקול. אם המפגש יהיה ענייני, זאת אומרת, יבואו ראש הממשלה ושרת המשפטים למפגש הזה עם לב פתוח ועם אוזן קרויה לשמוע הסברים, אז אולי יצא מזה משהו חיובי, אחרת אנחנו כמובן חוזרים לסקוואר וואן, למשבצת הראשונה של ההצעות הרעות האלה שעומדות על הפרק. ומכיוון שיש שני צדדים למפגש הזה, אני מניח שאתה בטח מקווה שגם הנשיאה והמשנה שלה יבואו למפגש בלב פתוח ונפש חפצה. בוודאי, אין שום ספק, אין שום ספק. אם רוצים לבדוק את העניין מנקודת מבט עניינית, אז בעצם אנחנו איננו זקוקים בשיטה שלנו לסעיף התגברות ולחוק עקיפת בגץ. אז אני שומע שאתה לא בא למפגש בין לב פתוח ונפש חפצה. כלומר, אם אתה כל כך איתן בדעתך, אז אולי אין מה לדבר בכלל. אם תיתנו לי להסביר, אז אני אסביר. בבקשה, אם אתם לא זקוקים להסברים. לא, לא, בבקשה, לא. הערת ביניים, מותר גם, השופט. כן, תראה, המערכת היחסים בין הרשויות במדינה דמוקרטית, וזה תנאי לדמוקרטיה, זאת מערכת של איזונים ובלמים. אצלנו, בדרך כלל, במדינות דמוקרטיות יש מגילת זכויות אדם, יש סמכויות של בית המשפט העליון להתערב בחקיקה שפוגעת בזכויות אדם, פוגעת בערכים חוקתיים. אצלנו יש גם איזונים נוספים, למשל יש פרלמנטים שבהם יש בית שני שבודק את החקיקה של הדרגה הראשונה, כמו בבריטניה יש בית לורדים, כמו שקראו לזה פעם, בבית השני. זה דבר אחד. הדבר השני הוא שבית המשפט העליון שלנו, בהשוואה לבתי משפט עליונים במדינות אחרות, הוא בית משפט מרוסן מאוד. אם בודקים את הסטטיסטיקות שפורסמו בעיתונים רק בשבוע האחרון, אז מאז שנת 92 ועד היום, בית המשפט העליון התערב ב-18 חוקים, ברוב המקרים רק בסעיפים מסוימים מתוך חוקים. 12 חוקים בחמש השנים האחרונות. אתה יודע, סטטיסטיקה זה עניין, זה עניין חמקמה כזה, כל אחד בודק את השנים איפה שנוח לו. לרגל פרישה מסיבית של שופטים מבית המשפט העליון, ולכן הייתה הצטברות. אבל אם בודקים את העניין בפריסה קצת יותר רחבה, על רקע כל השנים מאז 92 ועד היום, מדובר ב-18 חוקים. מה עשו בארצות הברית? פסלו 50 חוקים פדרליים. לא, אבל עוד מילה לסטטיסטיקה הזו, אם היינו בודקים לפי אותה שיטה את כלל הנחלים במדינת ישראל, היינו רואים שסכנת השיטפונות לא נורא גדולה, כי בממוצע יש רק סנטימטר גובה אחד בכל הנחלים. ההשוואה מעניינת. בכל אופן, ההתערבות של בית המשפט העליון בחקיקה של הכנסת היא לא שיטפון, אלא להפך. יש איזושהי עצירת קשמים. שם משתדלים מאוד, ברוב המקרים, אם מי שקורא את הפסיקה של בית המשפט העליון, יכול להתרשם שגם כאשר בית המשפט העליון מגיע בהנמקה שלו למסקנה שמעשה חקיקה מסוים, טעון ביטול או טעון תיקון או טעון התערבות, מחפשים דרכים אלטרנטיביות כדי לא לפגוע בסמכות של הכנסת. השופט מצא, אני רוצה לשאול אותך דווקא כמי שבית המשפט חשוב לו, ויש שאלות גם היסטוריות לגבי האופן שבו התקבלו חוקי היסוד, ואתה רואה מה קורה בשנים האחרונות ואיזושהי תסיסה ציבורית שמתחילה לעלות מול בית המשפט וההתערבות שלו בחקיקה. אז אתה לא חושב... הכל נובע מחוסר הבנה של הציבור. בסדר, אז הציבור לא מבין שום דבר, אבל אתה לא חושב שכיוון שהציבור הוא גורם חשוב בדמוקרטיה הישראלית... אני רוצה לשאול אותך שאלה ברמת השיח. למה כשאנחנו משאירים את ההחלטה לכנסת, לריבון, לזו שהעם בחר בא לחוקק בשמו, שיש בה קואליציה ואופוזיציה ויש בה איזונים ובולמים, אפשר לראות את זה לאורך 70 שנה, כשהשמאל היה בשלטון, כשהימין היה בשלטון, לא היו החלטות מאוד מאוד מרחיקות לכת. למה כשאנחנו רוצים להשאיר את ההחלטה שם או לתת כוח לכנסת, יש איזו תחושה כאילו משדרים לנו שמדובר בחיסול הדמוקרטיה, וכשזה קורה בבית המשפט העליון, יכולים שני שופטים מול אחד להכריע, שופטים שלא נבחרו על ידי הציבור, נבחרו במידה רבה גם על ידי עצמם בוועדה. אני לא יודע איך זה עובד בקנדה, אם גם שם השופטים בוחרים שופטים לעצמם. אבל אז אומרים, זו הדמוקרטיה בהתגלמותה. את זה אני לא מבין. אתה לא מבין שיש מיעוטים במדינה. אתה לא מבין שלפעמים חקיקה יכולה להיות שרירותית. חקיקה יכולה להיות פוגעת בזכויות אדם.
חקיקה יכולה להיות בלתי סבירה. אחת החקיקות הכי פוגעות בזכויות אדם שאני זוכר, לדוגמה, בטח בעשורים האחרונים, הייתה חקיקה שבה החליט ראש הממשלה לבוא עם שופל ולהרוס את בתיהם של 10,000 אזרחים שלא חטאו ולא פשעו ולא עשו שום דבר רע. וזה הגיע לבית המשפט העליון, מגן זכויות האדם ומגן המיעוטים, ובית המשפט נכנס לשופל יחד עם ראש הממשלה. איזה הגנה הייתה שם על זכויות האדם? נראה, זה אחד המקרים של דריסה הכי קשה ואלימה של זכויות אדם. תראה, היה מדובר אז באקט פוליטי שהיה מקובל, אם אני זוכר טוב, על רוב חלקי הציבור. רוב חלקי הציבור תמך במהלך של אריאל שרון לפנות את גוש קטיף וצפון השומרון. זה טיעון שלא חשבתי שתשמיע, אני מודה. מפני שציפו שהעניין הזה יביא לאיזשהו הסדר מתקבל על הדעת עם הפלסטינים. אבל ההגנה על המיעוט לא אמורה להתבטל דווקא בגלל רוב מוחלט של הציבור. לא היה מדובר. זה היה אקט פוליטי מובהק, ובית המשפט העליון בדרך כלל איננו מתערב בחקיקה שיש לה אופי פוליטי מובהק. מר מסה, לפני דקה הסברת אם היה בשעתו נניח שלא צריך ללכת אחרי הציבור, אלא בית המשפט צריך נגד הסכם השלום עם מצרים, או עם הסכם השלום עם ירדן, אז בית המשפט העליון צריך להתערב בזה מפני שזה לא מוצא חן בעיני איזשהו מיעוט? זה לא מתקבל על הדעת. אבל השופט מצא, הטיעון הזה שחשבת בזמנו שרוב הציבור תומך בזה, זה שיקול של שופט בית המשפט העליון? זה לא בגלל זה שרוב הציבור, אלא בגלל זה שמדובר במהלך פוליטי מובהק שהממשלה מציגה בפני בית המשפט העליון פרוגרמה, הנה כך אנחנו נגיע להסדר שלום עם הפלסטינים, אנחנו נפנה את רצועת עזה, את היישובים העוטפי עזה, ויהיה סדר עם הפלסטינים. זה שהעניין הזה נגמר בסופו של דבר כפי שנגמר, זה כמובן מצער מאוד מנקודת מבט היסטורית. היום נדמה לי יש מעטים שלא יודעו שהפינוי של גוש קטיף בשעתו פינוי חד צדדי ולא במסגרת איזשהו הסכם בינלאומי, הייתה טעות. וגם הפסיקה הייתה צריכה להיות שונה בדיעבד? פסיקה לא יכולה להיות שונה בדיעבד, פסיקה היא נכונה לשעתה. אולי גם החלטה מדינית אז. כן, בוודאי. תראה, השופט, אנחנו זקוקים להסדרה של היחסים בין הרשויות בצורה תקינה, בצורה סבירה. זה דבר שצריך לעשות אותו ביישוב הדעת, ומתוך מחשבה על כל המהלכים ועל כל התוצאות של המהלכים. עושים את זה אצלנו עכשיו באיזשהו ניסיון של מי יתקע לבית המשפט העליון את האצבעות בעיניים יותר חזק. אז יש תחרות בין ההצעה הזאת לבין ההצעה ההיא. למשל, רוצים את, נניח את או שחושבים, כמו שאתה חשבת בזמנו, שלהתנתקות יש רוב בעם, אז אולי חושבים עכשיו שגם על עניין המסתננים יש רוב בעם, אתה יודע? יכול להיות. אותה גישה. בוודאי, יכול להיות. אבל אנחנו מדברים על פגיעה בזכויות אדם, ופגיעה בזכויות אדם לוקחת בחשבון את נקודת המבט של הגורם הנפגע, של האינדיבידואל הנפגע. האינדיבידואל הנפגע, ואני חוזר, זה 10,000 אנשים שהרסו להם את הבית הלא עוול בכפם. אתם לא הייתם שם בבית המשפט העליון אז בשבילם. קשה נורא לדבר על בית המשפט, על בג"ץ כשומר זכויות אדם, אחרי פסק הדין הרוע, שופט מצא. אבל בשעתו היה מדובר באיזושהי פרוגרמה פוליטית, ולא בדקו את העניין של האינדיבידואל. כאן בודקים את העניין של האינדיבידואלים, שכאחד הסתדן, אני יודע, הגיע מאריטריה. אבל איך בגץ לא בדק את העניין של האינדיבידואל? הרי על זה הסברת, זה תפקידו של בגץ. מר מצא, אני את זה לא מבין. לא מבין את העניין הזה. אתה אומר בזמנו לא בדקו את העניין של האינדיבידואל. 10,000 אינדיבידואלים הרסו להם את הבית, בגץ לא היה שם בשבילם. ועכשיו אתה בא ואתה אומר, אסור לפגוע בבגץ, כי הוא מגן על זכויות האדם וזכויות האינדיבידואל. נכון? אז תראה, נניח שהיום היו מגיעים לאיזשהו הסכם עם הפלסטינים שמחייב פינוי של חלק מן ההתנחלויות או מן היישובים. אז אתה היית חושב שבגץ צריך להתערב ולמנוע את זה? אני נגד התערבות של בגץ, אתה בעד. אתה נגד התערבות של בגץ, אז אתה רוצה לתת לממשלה להעביר בחקיקת הכנסת כל דבר שעולה בדעתה? אתה נתת לה, הנה הסברת לי למה עשית את זה בהתנתקות. לא, טוב, הוויכוח הזה הוא ויכוח שחק, חבל שאתה פנית אליי אם זאת העמדה שלך. אני בפעם הבאה מסתדל לבחור עמדות אחרות לפני הרעיון, אני מנצל. כן, אז אני חושב שצריכים להגיע לאיזשהו הסדר שיגמור את הוויכוחים חסרי הטעם האלה בין הרשויות,
יגמור את הרעיונות של ה-D9 לעלות על בית המשפט העליון עם D9 ושל לבטל את הסמכות של בגץ ולבטל את בית, אפשר לבטל את בית המשפט העליון בכלל. הרי בחקיקה של הכנסת ברוב של 2-1 בשעה 2 בלילה כשכל האחרים כבר הלכו לישון, אפשר לבטל את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אז מישהו מעז לעשות את זה? בינתיים לא עשו את זה, ואני מקווה שלא יעשו את זה. אבל צריך לעשות דברים בשום שכל. אנחנו מדינה צעירה, צריך לחשוב גם על העתיד. צריך לחשוב על זה שהשלטון שנתון היום בידי רוב זה, מחר יכול להיות נתון בידי רוב אחר. וצריך להקפיד על הזכויות של המיעוט, צריך להקפיד על הזכויות של האדם. הכל מתוך איזונים ובלמים. ואני מקווה okay. שהפגישה הזאת היום, להגיד את האמת, אני קצת יותר סומך על אוזניו הקרויות של ראש הממשלה מאשר על אוזניה הקרויות של שרת המשפטים. השופט. אני רוצה להאמין שבנימין נתניהו, שבמשך כעניין של מסורת, הוא תמך בבית המשפט העליון, במערכת המשפט, לא בגלל החקירות שלו עכשיו, ישנה פתאום את עמדתו. ככה אני מקווה, ואני מקווה שיצא מזה דבר טוב. זאת אומרת, זה שיש פרישה, זה דבר טוב שיש פרישה. אתה זוכר, מרמצה, אם אנחנו מדברים על פסילה של חוקים, חוק אחד שפסל בגץ, שהיה חוק שעשה, שהיה טוב לאגף השמאלי של המפה הפוליטית, אחרי שדיברנו ומדברים בזמן האחרון על הרבה חוקים מהצד השני? אני בכלל לא זוכר דבר שלקח עמדה פוליטית כזאת של שמאל או של ימין. אבל אתה מכיר. ההתערבות הייתה בדרך כלל בחקיקה שעסקה בנושאים של ממלכתיות, כמו העניין של בתי הסוהר הפרטיים, שזה היה רעיון לא טוב, ובגץ התערב בעניין. דיברנו על המסתננים, דיברנו על ההתנתקות, בכל זאת, אולי ננסה להיזכר בדוגמה אחת? אני לא זוכר דוגמה שבית המשפט העליון פסק על פי נטייה, הטייה פוליטית, שמאלית או ימנית. בית המשפט העליון הוא גוף שאיננו נוטה לא ימינה ולא שמאלה, הוא נוטה רק לדבר אחד, לעשות צדק לפי החוק. השופט בדימוס אליהו מועצה, תודה רבה. תודה, תודה. שלום, שלום.